זה רוטשילד 83. אני עכשיו מסתכל לכיוון רוטשילד 81 שבנוי חזית קומת קרקע מסחרית ומעליה מגורים. ככה גם כל שאר הרחוב, רוטשילד 79. גם הצד השני של הרחוב בנוי ככה. רוטשילד 85 גם כן. רוטשילד 87 גם כן. אני עכשיו מסתובב לכיוון הצד השני של הרחוב. ניתן לראות שגם הוא בנוי ככה. גם כן קומת קרקע מסחרית ומעליה מגורים. זה החנויות של רוטשילד 83. זה רוטשילד 85, גם עם מגורים מעל, מסחר מתחת. עוד חלקה אחת הלאה, רוטשילד 87 כנראה, גם בנוי קומת קרקע מסחרית ומעליה מגורים. וככה זה ממשיך גם הלאה, גם אחרי.